שלום, שמי יעקב קיבה, אני מורה לפיזיקה מחיפה. אנחנו היום נלמד מנושאים של כיתה ז' את הנושא של חימום וקירור. לפני שאנחנו נתחיל לדבר על חימום וקירור, אני רוצה להזכיר כמה מושגים שאתם למדתם לפני זה בכיתה בשיעורים במהלך כיתה ז'. אחד מהם זה אנרגיה. ולגבי אנרגיה אנחנו נדבר על סוגי אנרגיה. אנחנו נוהגים לדבר על אנרגיה תנועה או אנרגיה גובה או אנרגיה חום, אנרגיה חשמלית, אנרגיה קרינה, אנרגיה כימית. למשל גוף שנמצא בתנועה כמו מכונית יש לו אנרגיה תנועה. או אם אני לוקח איזשהו חפץ, מעלה אותו למעלה, אני משנה את האנרגיית גובה שלו. אם אני מספק אנרגיה חום לאיזשהו גוף, אז אני נניח, אני שם איזשהו סיר עם מים על לבה, אז אנחנו מעלים את האנרגיית חום של אותו גוף. אנרגיה חשמלית שהיא אנרגיה מאוד רווחת ומשתמשים בבית בכל מיני מכשירים חשמליים. אנרגיה כימית שבאה לידי ביטוי בכל מיני תהליכים כולל בגוף שלנו. וחוץ מסוגי אנרגיה אני אזכיר לכם גם את הנושא של שינויים שינויים באנרגיה שמתרחשים. אחד זה המרת אנרגיה, אוקיי? והדבר השני זה מעברי אנרגיה. אז יש לנו המרת אנרגיה מסוג אחד לסוג אחר, ונוהגים לדבר למשל על המרת של גוף שנופל, המרת אנרגיה גובה לאנרגיה תנועה, מתרחש שם שינוי כזה, שהאנרגיה גובה הולכת וקטנה, לעומת זה אנרגיה תנועה הולכת וגדלה. אחר כך אפשר לדבר על מעברי אנרגיה מגוף לגוף. אם אני מצמיד גוף שהוא חם ואני מצמיד לידו גוף שהוא קר, אז אנרגיה חום של הגוף, אוקיי, שיש לו עודף אנרגיית חום, תעבור לגוף השני שיש לו פחות אנרגיית חום. עכשיו, הדבר הזה מתרחש כמעט בכל תהליך, אנחנו יכולים לראות בטבע, בבית, בכל מיני תהליכים, בתעשייה, בכל מקום, אנחנו רואים את השינויים האלו שעוברים אנרגיה. בשפה יום-יום, אנחנו הרבה פעמים את המושגים חום וטמפרטורה, אנחנו לפעמים מתבלבלים ביניהם. אנחנו לא תמיד עושים הבחנה מתי אנחנו מדברים על חום ומתי אנחנו צריכים לדבר על טמפרטורה, ואנחנו נראה את זה מיד. חום וקור בשימוש יומיום, אנחנו הרבה פעמים שגוף שאנחנו נוגעים הוא חם, או גוף אחר שאנחנו נוגעים, נניח ספל עם תה, הוא חם. הדברים האלו הם דברים שאנחנו נוהגים לדבר עליהם כאשר אנחנו מתייחסים למעשה לטמפרטורה של הגופים ולא בהכרח לאנרגיה. טמפרטורה זה איזשהו מדד מקרוסקופי לאנרגיה התנועה של החלקיקים של החומר של גוף מסוים. למשל, ככל שהמהירות והתנועה של החלקיקים בתוך גוף היא יותר גדולה, אנחנו נוהגים לומר שהגוף הוא חם. לעומת זה שיש לו איזשהו עודף של אנרגיה חום. לעומת זה, גוף שהתנועה של החלקיקים היא מועטת, אוקיי? האנרגיה התנועה יורדת, אז הטמפרטורה של אותו גוף היא גם כן קטנה. לעומת גוף ש התנועה של החלקיקים גבוהה, ושם אנחנו נוהגים לדבר על טמפרטורה גבוהה.
האם כל החפצים בחדר שאתם נמצאים עכשיו, אם הייתם מנסים למדוד את הטמפרטורה שלהם, הם באותה טמפרטורה? אם תעשו, ואפשר לעשות את הניסוי הזה בהפסקה, אם יש לכם איזשהו מה טמפרטורה ואפשר למדוד, אתם תגלו שלכל הגופים יש אותה טמפרטורה בחדר. למרות שכשאנחנו נוגעים בגופים, לפעמים אנחנו נוטים לדבר לא על טמפרטורה, אלא על האנרגיה של הגופים. התחושה חום אצלנו היא תחושה שאנחנו יכולים להבדיל בין גוף חם לגוף קר. אבל כפי שאמרתי גם קודם, אנחנו לא מתייחסים בהכרח לומר מה טמפרטורה, אלא אנחנו כביכול אנחנו מדברים בשפת האנרגיה, למרות שהיינו צריכים לדבר לגבי טמפרטורה. חום בתהליך של חימום או קירור, אוקיי, במגע בין גופים, הדבר הזה אנחנו יכולים לראות אותו, למשל, אם אנחנו מצמידים שני גופים, אחד חם ואחד קר, אנחנו נראה שלאחר זמן מה, הגופים מגיעים לאותה טמפרטורה. וגם את הדברים האלו אנחנו נוכל עוד לראות אותם. אנחנו נוהגים למדוד טמפרטורה באמצעות מכשיר שנקרא מד חום. בשפה יום-יום אנחנו מדברים על מד חום, למרות שאנחנו מדברים על מדידת טמפרטורה. למשל, יש מד טמפרטורה שהשתמשו בהתחלה, ועדיין משתמשים כשהמדענים התחילו להבין שניתן למדוד את הגודל הזה, הוא גודל פיזיקלי טמפרטורה. אז איך נמדדת טמפרטורה? על ידי התפשטות של החומר שנמצא כאן בפנים, מכיוון שההתפשטות של החומר, כאן למשל כהל, הוא יכול להיות כספית במכשירים אחרים, אז החומר מתפשט ביחס ישר לטמפרטורה. ואנחנו נוהגים למדוד את הטמפרטורה במעלות צלסיוס. זה הסולם שבדרך כלל אנחנו משתמשים. יחד עם זה קיימים עוד תחומי מדידה, טמפרטורה, שונים מצלסיוס. הדברים האלו הם טיפה יותר מורכבים, ותמשיכו ללמוד אותם בשנים הבאות בפיזיקה. יש מכשיר נוסף, שהמכשיר הזה הוא מכשיר דיגיטלי. אוקיי, שיש בו חיישן, וגם באמצעותו אפשר למדוד כמובן טמפרטורה. העיקרון שזה הוא עיקרון אחר, מורכב מהנושא של התפשטות של חומרים. ואני חוזר על מה שכבר אמרתי, טמפרטורה, נוהגים למדוד במעלות צלסיוס, כאשר אני מניח שאתם כבר יודעים, באפס מעלות צלסיוס. אז למשל, אנחנו מדברים על כך שהמים, אוקיי, עוברים תהליך של הקפאה, לעומת זה, בטמפרטורה של 100 מעלות צלסיוס, המים עוברים תהליך של עידוי. המים מתחילים לרתוח ב-100 מעלות צלסיוס. היחידה, כפי שאמרתי, נקראת מעלה. חום וטמפרטורה, כפי שאמרתי, הם מושגים שונים. החום הוא תלוי בטמפרטורה, אבל חום זה אנרגיה, לעומת הגודל השני, טמפרטורה, שכפי שכבר נאמר, הוא מראה לנו את התנועה הממוצעת של החלקיקים, אנרגיה, התנועה של החלקיקים שנמצאים בתוך החומר. הטמפרטורה הוא מדד מקרוסקופי לאנרגיה הפנימית של הגוף, של החלקיקים. הגודל הזה אינו תלוי במסה של הגוף. ולמשל, אנחנו יכולים לעשות ניסוי מאוד פשוט. אם היינו לוקחים
ושמים בחדר כוס מים ודלי מים. והיינו משאירים זמן מה ומודדים את הטמפרטורה של שני המים שבתוך שני הכלים. גם בכוס וגם בדלי אנחנו נראה שזה אותה טמפרטורה. למעשה הטמפרטורה של הסביבה ששני הגופים האלו נמצאים. אז צריך לזכור את זה שלמעשה הטמפרטורה היא לא תלויה במסה של הגוף. אנרגיה תרמית או אנרגיית חום היא למעשה סכום האנרגיות תנועה, אוקיי, של ההתנגשויות של כל החלקיקים בחומר. חום, אוקיי, או אנרגיה תרמית הכוללת של גוף, הוא גודל התלוי כן במסה של הגוף. זאת אומרת, אם טמפרטורה אינה תלויה במסה של הגוף, האנרגיה היא כן תלויה במסה של הגוף. זאת אומרת, אם אני חוזר על מה שדיברתי קודם, על כוס מים ודלי מים שנמצאים באותו חדר, למרות שהטמפרטורה של שני הגופים האלו היא זהה, שווה, זאת אומרת, בשני הכלים אני אמדוד אותה טמפרטורה, האנרגיה של הדלי היא הרבה יותר גדולה מהאנרגיה של הכוס. ולמה? בגלל המסה. כמות החומר שיש בדלי היא יותר גדולה מכמות המים שיש בתוך הכוס. ולכן האנרגיה של דלי מים תהיה יותר גדולה מאנרגיה של כוס מים, למרות ששני הגופים נמצאים באותה טמפרטורה, מכיוון שהמסה שלהם שונה. אני רוצה כאן להדגיש דבר שחשוב לשים לב. אנחנו צריכים לדבר על טמפרטורה של גוף ולא על חום של גוף, מכיוון שכפי שאמרתי קודם, חום זה סוג של אנרגיה. אז כשאנחנו מדברים בשפה יומיום גוף קר, גוף חם, אז בדרך כלל אנחנו מתייחסים לטמפרטורה. גוף שיש לו טמפרטורה נמוכה או גוף שיש לו טמפרטורה גבוהה. אנחנו יכולים להסתכל ולראות שכשאנחנו מדברים על חימום, אנחנו מצד אחד מתייחסים לנושא של האנרגיה, אבל אפשר לדבר גם מה קורה לרמת החלקיקים. כשעולה טמפרטורה של גוף, למעשה יכול להיות שינוי במצב צבירה של הגוף, אוקיי? למשל, גוף יכול לעבור ממצב של מוצק למצב של נוזל. לעומת זה, יכול להיות גם ירידה בטמפרטורה, ואז התופעה היא הפוכה. זאת אומרת, מנוזל עובר לתהליך של הקפאה, ואז הופך בחזרה למוצק. עכשיו, דבר שהייתי כאן רוצה עוד להזכיר לכם, ואתם תלמדו עוד את הנושא הזה, או אם לא למדתם, בזמן שגוף עובר ממצב צבירה אחד למצב צבירה אחר, הטמפרטורה נשארת קבועה. אוקיי? עכשיו, לרמת החלקיקים, עליית טמפרטורה, אוקיי? מה אנחנו יכולים לומר? שאנרגיית תנועה הממוצעת של החלקיקים גדלה. לעומת זה, כשאנחנו מדברים על מעבר של גוף ממצב צפירה אחד למצב צפירה אחר, מה קורה למעשה? מה קורה לאנרגיה? איפה האנרגיה? זאת אומרת, למעשה, למרות שאני בא מחמם, ממשיך לחמם איזשהו גוף, לספק אנרגיית חום, אז מה קורה? למה הטמפרטורה נשארת קבועה?
הטמפרטורה נשארת גבוהה מכיוון שהאנרגיה שאנחנו מספקים לאותו גוף היא משמשת לשינוי של הקשרים שיש בין החלקיקים. אוקיי? הקשרים, כשאני מעלה את הטמפרטורה, אוקיי? בגלל התנועה שיש בין החלקיקים, הקשרים בין החלקיקים נחלשים. זה מה שגורמת עליית הטמפרטורה לרמה החלקיקית. אוקיי? ולעומת זה, כשאנחנו מדברים על עליית טמפרטורה בגוף שאין מעבר ממצב צפירה אחד למצב צפירה אחר, אז כפי שכבר אמרתי, גדלה אנרגיה התנועה של החלקיקים. לאחר שקצת עשינו בירור בנושאים של חום וטמפרטורה, אנחנו רוצים לדבר על מעברי חום מגוף אל גוף אחר. מה קורה כשעובר אנרגיה מגוף אחד לגוף שני? עכשיו, בטוח אתם, קרה לכם ש... אם עשיתם לכם, נניח, הכנתם לכם תה או קפה או שוקו, ובהתחלה, לאחר ההכנה, הכוס עם השתייה הוא חם, זאת אומרת, הטמפרטורה מאוד גבוהה בשפת המדע, אז אנחנו משאירים את זה בצד, מחכים זמן מה, ומה שקורה, לאחר מספר דקות, אנחנו נראה שהטמפרטורה יורדת. עכשיו, מה קרה לאנרגיה של אותו כוס עם תה? אוקיי? היא ירדה. עכשיו, למה היא ירדה? מכיוון שהיא עברה קודם כל, עברה חלק לכוס, אוקיי? לכוס עצמה. גם חלק מהאנרגיה עברה לסביבה. או אם אנחנו לוקחים סיר חם עם מרק ושמים אותו על השיש, אז חלק מהאנרגיה עוברת. אוקיי? אל השייש. בזמן שהטמפרטורה של הסיר יורדת. בניגוד לתהליך הזה, יש תהליך אחר, שאנחנו מספקים אנרגיה לגוף. למשל, כשאנחנו שמים סיר על קיריים, אז שם אנחנו כל הזמן מעבירים אנרגיית חום אל הסיר. ומה שקורה, הטמפרטורה של אותו סיר עם המים או התוכן שהיה שם, הטמפרטורה הזאת הולכת וגדלה. אני מציע לכם, ועוד מעט כשתהיה לנו הפסקה, תנסו אפילו לנסות לקחת כוס, תשימו בו מים חמים ותנסו לראות מה קורה לאחר 7-8 דקות בזמן ההפסקה, תראו מה קורה. אם יש לכם מה טמפרטורה בבית, הייתי מציע לכם אפילו לנסות ולמדוד את הטמפרטורה. ניפגש בהמשך לאחר ההפסקה.
לפני ההפסקה התחלנו לדבר על חימום וקירור, על התהליך של מעבר חום מגוף אל גוף. עכשיו, מעבר של חום מגוף אחד לגוף אחר, זה למעשה תהליך שמתרחשת התחממות, והחום עובר מגוף עם אנרגיה בעל טמפרטורה גבוהה יותר, לגוף בעל הטמפרטורה הנמוכה יותר. עכשיו, התהליך הזה מתרחש עד שאנחנו מגיעים למצב יציב. למה הכוונה? שהטמפרטורה של שני הגופים תהיה שווה. עכשיו, אפשר לבצע ניסוי ולקחת, למשל, שתי כוסות שאנחנו מכניסים אותם אחד לתוך השני, לוקחים כוסות שהם בעלי קוטר שונה. אני יכול להשתמש למשל בכוסות כמו הכוסות שיש כאן בתוך המכשיר שמשתמש לניסויים בנושא חימום וקירור, קלורימטר, וכאן יש שתי כוסות. אני אקח את הכוסות האלו, בלי כמובן החומר המבודד, הקלקר, ואם אני אכניס, נניח, בתוך הכוס הזאת מים בטמפרטורה גבוהה, שכמעט רתחו, ולעומת זה אני אשים כאן מים בטמפרטורה את החדר, אוקיי, ואחר כך אני אכניס את שתי הכוסות אחד לתוך השני, ואני אכניס לכל אחד מתוך הכוסות מה הטמפרטורה, לא משנה אם זה מה הטמפרטורה דיגיטלי או מה הטמפרטורה אנלוגי, כמו זה, ואז נכניס אחד בכוס אחת, אחת בכוס השנייה, ונמתין זמן מה. אנחנו נראה לאחר זמן כלשהו שהטמפרטורה של שתי כמויות המים שווה. עכשיו, מה קורה? אפשר לראות בגרף כאן למטה. מה קורה לטמפרטורה של הכוס עם הטמפרטורה הגבוהה שהייתה בהתחלה? הטמפרטורה יורדת. לעומת זה, הטמפרטורה של הכוס שבהתחלה הייתה טמפרטורה נמוכה, היא עולה ועולה, כאשר לאחר זמן מה, הטמפרטורה של שתי כמויות המים היא שווה. עכשיו, אנחנו רואים שכאן בתוך הגרף, בציר הזה, יש לנו את השינוי בטמפרטורה, וכאן יש לנו את השינוי בזמן. זה ניסוי שאפשר לעשות בקלות, אפשר לעשות את זה גם בבית, אפשר לעשות את זה במעבדה בבית הספר, רק להיזהר שאם אנחנו משתמשים במים שכמעט רותחים, זאת אומרת, בטמפרטורה שהיא קרוב ל-100 מעלות, צריך להיזהר, אוקיי, מבחינה בטיחותית, כדי שלא יקרה חלילה איזושהי כפייה. עכשיו, חימום וקירור הם תהליכים של מעבר חום. חימום של גוף הוא אוספת אנרגיה לגוף, לעומת זה קירור הוא גריעת אנרגיה מהגוף. כאשר גופים בעלי טמפרטורות שונות נמצאים במגע אחד עם השני, כפי שכבר אמרתי, עוברת האנרגיה מגוף אחד לגוף אחר, אוקיי? עד שהטמפרטורה של הגופים שווה. אנחנו נמשיך לחקור את הנושא ונדבר לגבי מעבר חום מגוף לגוף, באילו דרכים אפשר לגרום לגוף, אוקיי, לעלות את הטמפרטורה של גוף או חפצים שונים. איך אנחנו יכולים לגרום לגוף מסוים לעלות טמפרטורה על ידי איזשהו תהליך. ויש במדע, אנחנו מכירים שלושה תהליכים כאלה, בדרך כלל. אחד מהם זה הצמדה של שני גופים. אם אני לוקח גוף עם טמפרטורה גבוהה, אוקיי, כל חפץ, ואחד עם הטמפרטורה נמוכה, כפי שכבר אמרתי, אז
האנרגיה תעבור מגוף עם טמפרטורה גבוהה לזה עם טמפרטורה נמוכה, עד שהטמפרטורות יהיו שוות לשני הגופים. דרך אחרת לעלות טמפרטורה של גוף, זה על ידי הקרנת החפץ באמצעות קרינה. זאת אומרת, יכול להיות קרינה מהשמש, או בטוח כל אחד מכם מכיר, אם הוא רוצה לחמם מהר צלחת עם אוכל, הוא מכניס אותה למיקרוגל. גם שם זה איזשהו תהליך של קרינה שמתרחש. תהליך נוסף שאפשר לגרום לעליית טמפרטורה של גוף, זה על ידי חיכוך. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים הידיים שלנו, כשקר לנו, ואנחנו משפשפים את הידיים ביניהם, אנחנו מתחילים להרגיש עליית טמפרטורה. אנחנו נוהגים להגיד בשפה יום-יום שזה מתחמם. מה שקורה, עולה טמפרטורה כפי שכבר דיברנו. שאלה נוספת, איך אנחנו יכולים לשמור על טמפרטורה של חפצים שהם בטמפרטורה מסוימת? ואני בטוח שהרבה מכם מכירים. אחד האמצעים זה תרמוס. אם אנחנו רוצים לשמור במשך מספר שעות, תה או קפה, אוקיי, שיהיו בטמפרטורה גבוהה, אנחנו מכניסים לתוך תרמוס. עכשיו, למה למעשה בתוך התרמוס נשמרת? מכיוון כפי שגם הכלי הזה, אתם רואים, הקלורימטר, יש לו כאן בפנים, יש לו כאן דפנות כפולות לכלי, ובין שתי הדפנות יש ריק. עכשיו, הריק הוא לא מעביר אנרגיה, ולכן אפשר לשמור בתוך תרמוס את השתייה לאורך זמן. כמובן שהמעבר של האנרגיה זה מאוד איטי, לא שלא עובר בכלל, אבל מכיוון שאין שם חלקיקים, אוקיי, בתוך ריק, אז המעבר הוא מאוד איטי. עכשיו, דרך אחרת זה למשל, כן, עם קלקר, לבודד גופים באמצעות קלקר. אנחנו גם את זה בטוח אתם מכירים, שאנחנו יכולים, אוקיי, לקחת, אם אנחנו רוצים נניח לשים כאן מים חמים ולשמור בטמפרטורה גבוהה, מילים אחרות, ולשמור את זה לפרק זמן מסוים, אוקיי? אז אם אנחנו משתמשים בבידוד באמצעות קלקר, אוקיי? אז אנחנו יכולים לשמור לפרק זמן יחסית קצר את הנוזל כאן, מים למשל, בטמפרטורה יחסית קבועה, כמובן לא לאורך זמן, אלא זמן קצר. מיד הטמפרטורה הולכת וקטנה, אבל קצב הקטנת הטמפרטורה הוא יחסית איטי. עכשיו, שיטה נוספת, ואנחנו משתמשים כבר כל אחד מאיתנו בבית, זה לשמור בתוך המקרר. אבל שם, מעבר לבידוד של הגוף, אוקיי, יש עוד איזשהו תהליך שהטמפרטורה שבתוך המקרר נשארת תמיד נמוכה. ולכן אנחנו יכולים לשמור שם את המזון לאורך כמה ימים. מה שקורה שם זה באמת תהליך של קירור, שאנחנו, כפי שאמרתי קודם, זה למעשה תהליך של גריעת אנרגיה מהגופים, אוקיי? והתהליך הזה הוא תהליך לא פשוט, שבמערכת כמו המקרר הדבר הזה מתרחש. אחד הדברים שאני רוצה עוד כאן להזכיר, זה הניסוי מפורסם של ג'ול. ג'ול, אחד המדענים שעסק במאה ה-19 בחקר הנושא הזה של חום וטמפרטורה, והוא הראה שלמשל על ידי תנועה, אוקיי, אפשר לשנות טמפרטורה של גוף. זאת אומרת, הוא בנה איזושהי מערכת, כפי שאתם רואים כאן, אוי, סליחה, פה,
מצטער. הוא בנה איזושהי מערכת, כפי שאתם רואים כאן, אוקיי? ועל ידי התנועה של, אוקיי? על ידי תנועה כאן בתוך הכלי, הוא גרם כאן לנוזל שהיה כאן בכלי לעלות טמפרטורה, והראה שלמעשה אפשר באמצעות אנרגיית תנועה, אוקיי? להמיר את זה לאנרגיית חום. בהמשך אנחנו נדבר על כמה דרכים למעבר חום בין גופים. אנחנו נוהגים לדבר על שלושה דרכים למעבר חום בין גוף אחד לגוף אחר, או גוף והסביבה שלו. הדרך הראשונה זה הולכה, וכל אחד מכם בטוח כבר הבחין בזה. אם אנחנו לוקחים כפית ושמים אותה בתוך כוס עם תה או קפה, והכפית כשאנחנו לוקחים אותה, הכפית הטמפרטורה שלה נמוכה. ברגע ששמים אותה בתוך תה או קפה עם טמפרטורה גבוהה, לאחר זמן מאוד קצר אנחנו נרגיש שהידית של הכפית, אוקיי? טמפרטורה של הידית עלתה. עכשיו, למה? מכיוון שאנרגיה חום עברה דרך הכפית, ועכשיו העלה את הטמפרטורה של הכפית. עכשיו, הדרך הזאת של מעבר אנרגיה, אוקיי, מגוף לגוף, הוא נקרא הולכה. דרך אחרת, עשה. עשה, למשל, כולנו יודעים שאם אנחנו רוצים לחמם את החדר, אנחנו מדליקים תנור, או אפילו אנחנו מדליקים את המזגן. אז מה שקורה, על ידי מעבר החלקיקים שיש בתוך האוויר בחדר, אוקיי? החלקיקים עוברים ממקום למקום, ועל ידי זה יש עליית הטמפרטורה של הסביבה שבחדר, של האוויר שבחדר. עכשיו, צריך לשים לב שכאן, לפעמים, אם אנחנו לוקחים תנור, כמו תנור כזה עם ספירל או זה, מתרחש עוד תהליך נוסף שמיד אנחנו נדבר על זה. למשל, קרינה. קרינה זה הדרך הנוספת. זאת אומרת, הדרך השלישית שאני רוצה להזכיר כאן בנוגע למעבר של חום מגוף לגוף. כל גוף בעל טמפרטורה שונה הוא מקרין, אוקיי? עכשיו, כשגוף מקרין, אוקיי, אז הטמפרטורה של אותו גוף, אוקיי, היא תקטן. לעומת זה, גוף שקולט אנרגיה, אוקיי, זה הקרינה, הטמפרטורה של אותו גוף עולה. למשל, כולנו יודעים על דוד שמש. עכשיו, על הדוד שמש יש את הקולט, שהקולט הוא למעשה קולט את הקרינה של השמש. וכך, אוקיי, האנרגיה מועברת אל המים ועולה טמפרטורה של המים שלאחר מכם אנחנו משתמשים בה. מלבד הקרינת השמש, אמרתי קודם, גם קרינה למשל מתנור כזה, תנור אינספירל. אבל מה שכן צריך לזכור, שלמעשה כל גוף למעשה הוא בטמפרטורה מסוימת, הוא מקרין, אוקיי, איזשהו אנרגיה, והדבר הזה הוא דבר טיפה יותר מורכב, שתמשיכו ללמוד בתיכון בשיעורי הפיזיקה. אז בואו נראה מה למדנו היום. אנחנו עסקנו היום בחימום וקירור, ודיברנו על כמה נושאים. אחד מהם, מה זה חום? וראינו שחום זה סוג של אנרגיה, אוקיי? זה אנרגיה עוברת בין גופים בטמפרטורות שונות. והדבר הזה מתרחש כל הזמן
שהטמפרטורה של הגופים, אוקיי, שונה. הדבר השני שדיברנו עליו זה טמפרטורה. ואמרנו, יש להבדיל בין חום וטמפרטורה, שזה מושג שונה לגמרי. הטמפרטורה זה מדד מקרוסקופי לאנרגיה תנועה הממוצעת של החלקיקים שבחומר בגוף מסוים. וחום זה גודל שנמדד ביחידות של ג'ול, לעומת זה טמפרטורה, אנחנו דיברנו על זה, מודדים באמצעות מעלות, מעלות צלסיוס, זה הסולם שאתם מכירים. טמפרטורה היא למעשה מצב שנותן לנו מידע לגבי גוף, מה קורה לגבי החלקיקים הפנימיים שיש בתוך הגוף, אוקיי? והחום תלוי בטמפרטורה. עכשיו, דבר נוסף שגם כן אמרנו היום, שטמפרטורה לא תלויה במסה של הגוף. לעומת זה, החום כן תלוי במסת הגוף. והדבר האחרון שהיום דיברנו, זה היה הנושא של מעברי חום. דיברנו על הולכה, דיברנו על הסעה, ודיברנו על קרינה. אלו התהליכים שחום עובר, אוקיי, מגוף אחד אל גוף אחר. אני מקווה שנהנתם, שלמדתם נושא שהוא באמת נושא שהרבה פעמים, כפי שכבר אמרתי, אנחנו בשפה יום-יום, אנחנו משתמשים בחלק מהמושגים האלו, ואני מקווה שעזרתי לכם שעכשיו תתחילו לדבר אולי בצורה נכונה, כשאנחנו נתכוון לחום, כשאנחנו נתכוון לטמפרטורה. תמשיכו ללמוד ולהתפתח בתחום המדעים. להתראות.